ניקח בזה זמן ונסתכל על עולם בעלי החיים, שהם בעצם, כל אחד מהם יש לו התאמה למקום, לסביבה בה הוא חי. אם אין לו התאמות כאלה, למעשה הוא נכחד. אז ניקח כדוגמה את הצבים, מפני שאנחנו בפרק של הזוחלים. ניקח גם דווקא את הצבים הישראלים. ואז אם אני לוקח, למשל, את הצב זה שאנחנו מכירים אותו מהבית, הצב היבשה, הים תיכוני, אנחנו רואים שהצורה שלו עגולה, אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים שהרגל שלו עם תופרים מאוד מאוד חזקים, ואם אני מסתכל ואני עושה הגדלה על הרגל שלו, מה שאני רואה פה זה רגל של פיל, ופשוט מאוד הוא מתהלך, הוא הולך, הוא נפוץ כמעט בכל האזור הצפוני ומרכזי של הארץ, עד לבקעת באר שבע, והוא צמחוני. האמת היא שהוא חמוד, הילדים אוהבים אותו, אבל הוא מוגן כמו כל הזוחלים בארץ. אז לא לקחת אותו, לא לקחת אותו הביתה, להשאיר אותו, להשאיר אותו בטבע. ואם אנחנו מסתכלים על צב אחר, אנחנו מסתכלים על מין אחר של צב, זה צב הביצות. הצב שנמצא באזור הצפון ובאזור המרכז במקווי מים. שימו לב, אם אנחנו מסתכלים על השריון מהצד, מה אנחנו רואים? שהוא הרבה יותר שטוח, כדי שהוא יוכל לשחות הרבה יותר בקלות. אבל מה עוד יש לו? את תפסתי לו. כן? שימו לב מה יש לו, התופרים שלו הם גם חזקים, אבל בין האצבעות, בין חמשת האצבעות, אנחנו רואים פה קרומי שחייה. אז גם קרומי שחייה וגם הוא יותר שטוח, למעשה זה מתאים אותו לבית גידול מימי, הוא חי במים מתוקים. והוא אוכל גם מן הצומח וגם מן החי. מין שלישי, שלצערי הרב אני צריך להראות לכם את זה בצו כזה מיובש, זה הצו הרך. הצב הרך בעצם הוא הגדול שבתוך גבולות ישראל, הוא יכול להגיע מעל למטר. ואנחנו רואים אותו במעט מאוד מקומות, בעיקר בנחל אלכסנדר, ושם מאכילים אותו בעופות. ומה יש לו שם? שימו לב, הוא שטוח לגמרי, הוא אף פעם לא יוצא מהמים, חוץ מהנקבות שיוצאות להטיל. ובנוסף לזה, יש לו קרומי שחייה מאוד מאוד גדולים, ויש עוד משהו שאפשר לצפות, לא כל כך פה, אפשר לצפות אותו בפרק. צבים הרכים החיים, וזה פשוט, יש לו חותם מאוד מאוד מאורך, הנחיריים שם בקצה, לפעמים הוא נמצא בתוך המים והוא רק מוציא את הנחיריים החוצה, ואז הוא יכול לנשום מבלי להוציא אפילו את כל הראש מחוץ למים. לסיכום, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שלושה מינים של צבים שחיים בישראל, ומה שאנחנו רואים פה זה שכל אחד מהם מותם לסביבה אחרת. אם הם לא היו מותמים, הם פשוט מאוד היו נכחדים. תודה.